ברוכים הבאים, מקר ספייס, הצעה היסטורית ראשונה של מקר אמיתי. טוב, פורמליסטיקה וכאלה, אבל קיצור, אז אני קוראים לצחי, אני מערב לכם לערב, ומה שאתם רואים פה זה התחלה של חלום שלי של המגשים. עכשיו, בלב של החלום שלי אני רוצה להגיד לכם מה פונק בול. זה לי גילו שיש הפרעת קשב לפני איזה 5 שנים, ומאז אני... בוא נמזכיר, יש לי כדור מהבוקר שנגמר. בוא נגמר לי הכדור, צריך לקחת אותו. אז מה שיצא כך, שני דברים. אחד, אני מאוד הבנתי על החיים שלי ו... למה בחרתי מקצוע וכל מיני דברים שהיו, כל מיני דברים שהמצאתי ופיתחתי מאז. ויצא לי, התחלתי לעבוד עם נוער, בהתנדבות בסדנאות, וראיתי כמה, גם בסדנאות, כמה שנים, וגם הייתי מורה מלא מקום, ואני ראיתי שחד משמעית, שהדבר הכי מדהים להפרעות קשב, שאפשר לתנתב את היצירתיות, זה משנה לגמרי את החיים. גם בני נוער פתאום נפתח למשהו שחדש, וגם בוגרים. אז המטרה שלי זה להרים ארגון שמעצים אנשים מפרעות קשב, גם נוער וגם בוגרים. Breaking news, לפני שבועיים הגשתי הצעה לג'וינט. יש להם הכריזו מכרז, תוכנית של לטובת נוער בסיכון, נוער בפריפריה, גם חברתית, גם גיאוגרפית, שתת למענה חדשני טכנולוגי. אז הגשתי מעמדות להצעה הזאת, 300,000 שקל, וזה בשיתוף פעולה עם שני גורמים. גורם אחד זה עמותת ניצן, שעם זה שפרת קשב והם מוגעים איתם, וגם עם החברה לפיתוח תרבות וספורט וחינוך ברוד השרון, אלה שחיים על המקום. אז גם הכנסו אותי בפנים, וגם אפילו הסכימו להציע עוד כסף משלהם. אז זה קורה. כרגע אני במצב פוטו שאני עדיין נאלץ להתפרנס ולפתח בשביל אחרים, אבל יום בשבוע אני צריך שהוא לפנות בשביל הדבר החדש. האתגר אחד, האתגרים הכי גדולים שיש לי, שכרגע יש פשוט אנשים אין להם מושג על מה שאני עושה ומה שאני מנסה להרים פה. ואתם רואים את תמי, פשוט נורא רחוק מהוד השרון. מה שאני עשיתי בקביעות, אני חושב את מצגת שהצגתי, לא אטריך אתכם. אני מאז חודש נובמבר, פעם בשבוע, אני עושה סדנאות. אתה דיברת עם מהנדסים ללא גבולות סניף ירושלים? אתה מכיר אותם, אתה יכול לדבר איתם. אני יכול לקשר בינך, יש להם פרויקט מייקרס, ספציפית לשם... נכנסים לבתי ספר של הזדמנות האחרונה, ובעצם עושים קורס טכנולוגי ולימודי וזה, ונערים בזה, זה, עדתי שם שנה, זה נראה לי מאוד ייתן לך רעיונות ו... שנייה, קודם כל אני רוצה להבין, סליחה שאני ישיב. יש פה בלבול. באתם פה, כאילו, קבענו הרצאה וזה, אם ידעו היה מגניב ואחלה, תקבלו מה שרציתם ויותר, אבל אני במצב של... זה לא שאני איזושהי חברה עם גיבוי וארגון מאחוריי. אני עדיין עם בן אדם פרטי. את ההצעה הזאת לג'וינט אני אוכל לקבל רק אם אני אחבור לי איזושהי עמותה שתרים את הכסף. אין לי עצמי זמן על עמותה. ואתם עכשיו יש לכם אפשרות אמיתית, במקום להגיד דתה, כאילו, אנחנו, נראה את הקהילה הזאת ביחד. תמי גם התחילה מחברה של אנשים ש... אמרתי, 3 שנים התכתבו והתחילו ביחד. אז זה פה, זה כאן ברוד השרון, וכמו שאני יצירתי ואני עושה סדנאות ומלמד והכל, אני רק אני. אז יש פה הזדמנות להרים משהו ביחד. וטכנולוגיה, אתם יודעים מה זה עושה, יצירתיות, אתם יודעים מה זה עושה, ואופן סורס, אתם יודעים מה זה טוב. לעשות דברים, טובת הכלל, גם דבר אליכם, אמרת על הסדנה ליד הציבורי, כן? הדברים שאתם רואים פה התחילו שמה. אז זה העניין, אני מזמין אתכם, תהיו פה.
לא מושא לדאוג, כמו שאמרתי, הרמתי ציוד להרים מפקדים. ערב קהילה לאנשים שהיו פה. אז הנה, זה הקהילה שהגיעה, וכאילו... עכשיו, לא, בלי קשר לזה שהם מתבאסים, אני כאילו, אני גם בכלל הנשמה שלי, פעם בשבוע עשו דברים כאלה. אז נעשה פה, כן. עכשיו, אני גם לא בקטע של לבוא וללמד אנשים, שנניח פייתון, כן? פרסמתי סדנה לפרסם פייתון. אנשים התחלפים, אני מבין מה בא להם. כי אני מראש, אתה עושה משהו באופן סורס. תוך כלל, אתה לומד טכנולוגיה. הפרויקט שראיתם פה קוטרלי, אז כל המטרה שלו זה לחבר בין אנשים. מערכת הפעלה לבנות, לבנות חיבורים בין אנשים. יש פה מימוש של חומרה, מימוש של תוכנה, פרויקט שהתחיל בסדנה לידע ציבורי, וגם פה אחד הדברים שיש, אז מי שרוצה ללמוד פייתון, ללמוד פיתוח אפליקציות, אז אנחנו מרימים את הפריימוורק הזה, רוצים להרים האקתון של אנשים מפתחו אפליקציות, אין סוף אפליקציה, כל אחד מתחברת לאנשים, וביחד יש לנו פריימוורק שאפשר למצוא לעשות חיבורים בין אנשים. כן, למשל היה ברחוב שלנו, נגע פה ברחוב השחר. אז פתאום ראיתי מישהו תלה מודעות שהוא רוצה להגיש יוזמה של לתבוע את העירייה על ארנונה. אז תולה ברחוב, תלה מודעות, שאנשים יצרו איתו קשר, יביאו לו את התלושים שלנו, שיבדוק את זה. עכשיו ככה זה עובד. אבל למשל, היינו רוצים, אבל אנחנו גרים בעיר. וכל אחד, כמו שהוא בבית שלו בנוח, יושב עם האפליקציות שהוא רגיל, יש כאלה שבוואטסאפ, יש כאלה יש כאלה שעוקבים אחרי סרטים ביוטיוב, יש כאלה בפייסבוק, יש כאלה בגוגל מאפס. למשל, יש אחד החניכים המצטיינים שלי, בחור בשם ירון, הוא מגיע לפה, בן אדם הזה עם אפס ידע בפייתון, הוא מראה עמדת פיתוח בקוטרלס, עמדת פיתוח של קוטרלס, פייתון 2.7, עם בנייה של כל החבילות ודיפלוימנט וחניך מצטיין. עכשיו הוא קטע שלו בכלל נגיד כאילו גיטרה ספרדית, הוא ברסלב. אז כמו שעושים כזה חברותה, אז הוא מגיע מתחום שיאוגרפיה, ישבנו ביחד ובלילות והאדם הזה הולך על הרגליים. כן, עכשיו כל הקטע של מיפוי וכאלה, עכשיו יש לו גם פייתון בדרך. מלעבוד, מעשייה, כן? אני גם למדתי פיתוח ככה. קיצר, אני צריך לקחת את הכדור שלי. יפוזר לגמרי. יש פה עניין... צחי עם היוזמה שלו, אנחנו מכירים כל אחד עם הרעיונות שלו וזה, אבל כן חסרה איזושהי קהילה שמכירים מעבר לפייסבוק. תשאים את היוזבי. תתת היוזבי מהסבלה. בטוח פעם יש שם רציונות על איזה שאנשים באים ומוזים לנפרד. כן. אז פה נוצרה איזו הזדמנות שיש מקום, שזה כבר פלא. אז כמו שאני אומר, עננה לא מאוד השרון, אבל הילדים שלי יולדים פה במקרה, אז יש איזשהו חיבור, אז יש כל משהו שאפשר להתחיל לעבוד איתו. אני לא אומר שכולם צריכים להעביר סדנאות פייתון ללא יודע מי, אבל אנחנו יכולים להתחיל, שגר חוק, קרוב, לא משנה, להתחיל להיפגש, לנסות לעשות משהו על הבסיס אפילו של המקום הזה. אפשר לעשות. בטח שצריך, כמו שאני מנסה אצלי בפייסבוק שלי, אבל להפיץ את השמועה, זה הכי חשוב. כשאנשים יבואו, אפילו בשביל ללמוד פה, לא צריך את המומחים, לא צריך את ה... שמישהו יגיע. כרגע זה כזה מין... לא שומעים על זה ולא יודעים, אנשים לא מגיעים, זה נורא חבל, כי באמת יש פה זמן יפה. עוד משהו? אני רוצה להביע את הערכתי לך, כאילו... עלה לי רעיון היום. לעשות, להתחיל פה, להקים פה פגישות תקופתיות של קבוצות תמיכה. נשות יזמים אנונימיות. לא, זה קורה במקום עצמי. דווקא אצלי זו אשתי שהיא יותר יזמית, אומנם חברתית, אבל... טוב, אז הייתי צריך תרוץ להביא אתכם לפה. אז יש לי איזו הרצאה. כמו שאמרתי, רובכם יודעים הרבה יותר טוב ממני את הנושאים האלה, אז יהיה כזה יותר נעדיף שזה דיון, השתתפו, תגיד מה שיש לכם להגיד, זה. אתם תרדו עליי חזק מדי.
למדתי מזמן שיביא מצגות, וזה אנשים מסתכלים רק על המצגת ולא מקשיבים. אז פשוט עושה מצגת עם מילה אחת, תקשיבו. אמרתי, אוקיי, אבל זה מספיק מצחיק אם אני אעשה את זה גם בלי מצגת, זה עוד יותר חכם, אז תקשיבו. הרבה סיפורי מורשת קרב יש פה, זה שלי ושל אחרים. שמעתם על בוב ווילדר קראו לו. היה מהנדס אנלוג בארצות הברית, שנות ה-60, 70, 80 הוא עבד, בנה פסיכי לגמרי, ברמות, אלכוהוליסט קליני, אבל גאון. הוא פותח כמה, איזשהו בנדגט ברשרת, כאילו הוא המציא דברים ממש בתחום, הקדים את זמנו באיזה 10 שנים, היה שם גדול. כל מי שהעסיק אותו היה צריך להתמודד עם הבן אדם הזה, הוא היה גס רוח, וומנייזר, מה שנקרא, מה שלא מצליחים להבין, לוקח פטיש והורס את זה. ויום אחד הבוס שלו בפיירצ'ייל, הבוס שלו גורדון מור, שמעתם את השם מחוק מור, וגורדון מור התלהב מהרעיון של טרנזיסטורים בתוך הצ'יפ. הוא אמר לו, עזוב אותך מהאנלוג, בוא נתחיל לעבוד בדיגיטל. ויש פוסט המפורסם של וואלדר שהוא עושה איזושהי תנועה עם האצבע שלא מדגים פה מיפת המצלמה, וכתוב דיגיטל, every idiot can count to one. כל אידיוט יכול לספור עד אחד, אוקיי? שזה יפה, זה אגב, זה, הוא לא אמר שזה לא יעבוד, כן? אבל הוא, זה קטע אומנותי כזה, כאילו של אומן, שבא למלאכה שלו, לא עושים את זה ככה כמו, זה לא מצלם אותו, אני מצייר אותה. אז זה המון פעם. יש לעולה ארצ'יק, יש את השיר, אני בחור אנלוגי בעולם דיגיטלי. רק שלפני שזה היה דיגיטלי. בגלל זה קראתי, אמרתי לצחי, חשבנו לשם להרצאה הזאת, ואמרתי לו בצחוק, בחור דיגיטלי בעולם אנלוגי וזה, אמרתי, אף אחד לא יבין את הרפרנס, ישר הוא שם את זה בתור הכותרת, אבל הנה, רואים שמישהו יבין. אחד דברים שלמדתי בשיווק, שאתה אומר, התאמצתי, כאילו. כאילו, רק הסקרנים, שמי מתקס, יודעים, כאילו. למשל, הזה של המתחמקרים, כתוב שם, ראיתם את העמוד פייג' של הלקס בייס? מה כתוב שם? כוכבית וויד. כן. כן? אז תרגזתי לקהל יד שלי. אוקיי. 2005, זה קורס שלקחתי בקורס אונליין כזה על מעבורת חלב, ואחד האנשים שירצו שם ב-MIT, זו הייתה הרצאה המקורית, ב-2005, היה טריס קראפט, שהוא היה מהמייסדים של בעצם מרכז הבקרה של נאסא. באמת בן אדם משכמו ומעלה, מאוד מאוד מעניין, והוא דיבר על, בהרצאה היא דיבר על בעיקר רדנדנסי במערכות. המעבורת יש לה המון רדנדנסי בפנים, המון, כל דבר בנוי לפי פילוסופיה של, דיברנו על זה בדיברתי איתך, על פילוסופיה של fail operational, fail safe. זאת אומרת, אם יש כשל אחד איזשהו במעבורת, היא עדיין operational, זאת אומרת, אפשר להשלים את המשימה. אם יש כשל נוסף, זה יהיה safe, זאת אומרת, אפשר לחזור הביתה בשלום. עכשיו הוא גם אדם מאוד outspoken, הוא אומר מה שיש לו על הלב, הוא אמר שהוא נורא התעצבן, נגיד שמעבורת לקראת שיגור, מגלים איזושהי תקלה, מה עושים? מבטלים את השיגור. כלומר, למה מבטלים? אמרנו, fail operational, הם יכולים להמשיך את המשימה. ונורא הרגיזו, כי הדברים האלה יקבו לוחות זמנים, ואחת הסיבות שהמעבורת לא קרה, הייתה הרבה יותר יקרה ממה שהתכוונו, וזה. אז הוא דיבר על הנושא הזה. ואז הוא אומר לך, יש לנו פליטה של סטודנטים להנדסה, עסק מערכות, אומר להם, If you ever build redundancy into your systems, don't tell anyone about it. תשאירו את זה בסוד. עכשיו, הם צריכים לגור שאתם צוחקים, ואז הוא אמר להם, you're laughing now, but that's what happens inside the computer. ואז אני חשבתי על זה, הוא צודק הרי, בתוך המחשב, מהדיסק עד הרם נגיד, יש הרי מנגנונים של בקרת שגיאות ותיקון שגיאות, אוטומטיים, בתוך המחשב עצמו, בתוך הרם יש, בתוך ה-CPU אפילו. לא בזולים. אז אני שאלתי כמה מומחים, האם יש תיקון של גיאות ממש, לא רק גילוי. לא בזולים. מה זה? לא בזולים. אז זהו, נכון, גם יש פה עניין של איכות וסטנדרט וכזה, אבל זה קיים, אפילו שם זה קיים. וזה מה שאני, זה מאוד מעניין, כי זה כבר נושא את ההרצאה שלי, שגם בתחום שהוא הכי דיגיטלי שאפשר, ב-CPU של מחשב, יש המון דברים אנלוגיים שקורים. שבגלל זה צריך תיקון שגיאות. מה גורם את השגיאות האלה? למשל קרניים קוסמיות, כן? או שזה ממש, יש השפעה רוב של הטרנזיסטורים שם קטנים. זה חלקיק טעון שמגיע מהמפץ הגדול, נכנס שם פוגע בביט, דופק אותו, ואתה חייב רצו לגלות את זה, אחרי אתה חושב שחייב לתת לך תוצאות לך תדם. אז זה היה מאוד מעניין, וזה גם הכיוון שלי, שאני הגעתי למייקינג בתור מתכנת,
מתאים לארדואינו, זה מחשב קטן שמוצאים מתחים, אתה יכול לשלוט במתחים שלו, זה היה נורא מגניב, אבל כשאתה מתכנת ואתה לא מודע למה שקורה בתוך ה-CPU, אתה חושב שהכל כזה דיגיטל, שאתה עושה X ויקרה Y, וככה זה גם כל המבוא לארדואינו, מלמדים אותך, שאם אתה עושה, תעשה א' ב' ג' יקרה ABC. וכן, וכזה דיגיטלי. מפשטים, מפשטים. בדיוק. בארדואינו, אבל הרוב די דטרמיניסטי. נכון. גם אם אתה משחק עם קרדיט, זה דברים מאוד דטרמיניסטי. חכה, יש לי רשימה שלנו. נכון. בגדול זה ככה, אם זה היה לחלוטין לא נכון, אז אף אחד לא היה מצליח לעשות כלום. אבל מציגים את זה בצורה שהיא הרבה יותר מדי נקייה ממה שהיא באמת. כי אם היו רוצים להציג את זה כמו שזה באמת, אז זה היה הופך את זה לגוף הרבה יותר, גם הקהל יד של זה היה מעצבים. לא אנשי תוכנה, לא אנשי הנדסה בכלל, מעצבים. אתה יודע, קשה להם לקבל דברים. ובגלל זה המון מעצבים עכשיו פונים למייקרים שיעזרו להם, כי הם לא מצליחים לגרום לזה לפעול. אבל זה נכון מה שאתה אומר, זה אני אגיע לקראת בסוף יותר. זה הפישוט. אז פשוטות זה, ויש יוצא דופן אחד שאני חייב להזכיר הסתייגות אחת מהרעיון הזה, שנושא של דיבאונס, של לחצנים. הרי זה הדבר הכי לא נקי בעולם, יש לך איזה לחצן, זה לא שאתה מקבל סיגנל ישר, אבל זה כנראה אין ברירה, כי אתה... אנשים לוחצים על כפתורים, אם לא ילמדו אותם מה זה דיברנס, אז שום דבר לא יעבוד. אז זה באמת, אני חשבתי ככה שזה קורה, ואז יש לי סיפור מעניין, אני הלכתי פעם לבנק. בתוך הסניף היה איזה כספומט כזה, שבאתי להוציא כסף, אני לא זוכר מה. בא לי כשאתה מספר סודי, מופיע את הנקודות על המסך עם כל המספרים, הרי לוחץ מספר מלחץ 1, 3, 4, 1, 2, לוחץ 3, טיק טיק, מופיע בשתי נקודות, הוא אומר מספר שגוי. אוקיי, אולי עשיתי משהו לא בסדר, מכניס מוציא, 1, 2, טיק טיק. אוקיי, אמרתי, לפני שהוא בולע את הכרטיס, ניגשתי שם למי שמצאתי, אמרתי לה, תשמעי, בגלל שאני יודע מה קורה, אמרתי, יש בעיה בכספומט, הלוח לא תקין, צריך להחליף אותו. כאילו, שלא יהיה ספק מה קורה שם. אז זה אחת מהצד שאומרת, רגע, רגע, אני אתפל בזה, אני עם חשפה. היא באה לכספו, אמרת, מחילה ככה, עושה לו ככה, לדלגוח, נעשה עכשיו. אמרת, אז, טוב, לא נעים, כן, אבל אמרתי, חלטה, טיק, טיק. היא תרחה בשבילך. אמרתי, גם כשזה עובד זה לא פתרון. תביאו טכנאי שחליף את הלוח, לא יכול לתקל. אז זה אפרופו דיבאונס. עכשיו... אנחנו נתקלים בקטע, בעולם האנלוגי הזה, שמפריע לדיגיטל היפה והנקי שלנו, קודם כל כמובן במקרים של תקלות. היה לי, בטח אם אתם עוקבים אחרי הבלוג שלי, באדיקות, כמו שאני מתאר לעצמי, אז סיפורים שראיתם, אחד זה שהיה בליל המדענים, שהיה לפני שנתיים, הלכתי עם הילדים שלי לאוניברסיטה הפתוחה ברעננה, היה שם תצוגה של ה... התיכון המקומי של קבוצת הרובוטיקה המצליחה של רעננה, באמת מהטובות בעולם. והם הביאו את הרובוט הגדול שלהם, היפה שיורה כדורים. באתי מהילדים ישר להתחלה, ידעתי שזה מה שיעניין אותם יותר. אז הם באים שם להדגים את הרובוט, מתחילים להסביר לי, וזה מאוד נחמדים החבר'ה. הרובוט ניגש, יש לו כזה... הצדדים כזה דבר מצוות כזאת, אבל נוסע לעבר כדור. שם משהו מתחיל להסתובב, זה עוצר, מושך את הכדור פנימה, מרים את הפלטפורמה, אמור לראות אותו, אבל לא יראה אותו. אמרנו בסדר, אמרנו בסדר, נתחיל לחפש בתוכנה, אמרנו בסדר, מה עשינו? מסתכלים, איזה ככה, מותחים אולי בצורה מתוחה מספיק, אתם נשים, לא עובד. אוקיי, בסדר. הלכנו לדברים אחרים, חזרנו אחרי זה שעה, עדיין לא עבד. היה שם המרכז, הרכז של המגמה היה שם, וזה, מראים כל מיני רובוטים קטנים אחרים שככה היו בתצוגה וכל לא עבדו. אז היה נורא מביך, פעם בשנה מביאים כזה אירוע. הלכנו, חזרנו אחרי עוד חצי שעה, הרובוט עבד. אז ניגשתי לרכז שם, שאלתי אותו, תגיד, מה הייתה הבעיה בעצם? אתה מכיר את המתחום הזה? קצת. הסתבר שיש לה, יש שם איזשהו מנוע, שיש לו איזשהו קונטרולר שמקבל, אפילו לא PWM, זה מין כזה, יש לו שני קווים של בקרה, שאחד יכול להיות גראונד והשני איזשהו מין... גל ריבועי כזה, או הפוך. אני אפילו יודע איך זה נקרא הסכמה הזאת, אבל כזה דבר. ואחד מהם היה פשוט קצת רופף, אחד מהחוטים במגע היה קצת רופף. אז כשאחד היה כנראה איזשהו PWM, אז הקונטרולר צריך לקלוט את זה. כשהשני היה, אז הוא לא הצליח. משהו כל כך, כאילו, ברמה של... אתה מנתק, מחזיר חזרה, זה היה עובד.
אז זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה שזה ש... זה איזה ארדואינו או מישהו שהביא לי לתקן איזה לוח שהוא עשה שלא עבד טוב, ולא הצלחתי למצוא את הסיבה בדברים הטריוויאליים או הגיוניים, ועד שבאיזשהו שלב אני החזקתי את הלוח וזה כן עבד, ואז אני גיליתי שאם אני לוחץ על הג'וק, פיזית לוח, לוחץ עליו לתוך הלוח, לתוך PCB, אז זה עובד. כי אני חושב איזו מלחמה שהיא כדתה ממש גבולית. אוקיי, אז דברים כאלה. עכשיו, זה בעיקר רלוונטי לאנשים שקונים ארדואינו בסין. אני כל הזמן מתלונן על זה, ואני מזהיר אנשים זה, ואני לא מקשיבים. אז מגיע כזה מפעל שמייצרים אותו שם ב... לא יודע איך הם... מתחרים מי מוריד את זה... הלוואי שזה השין, זה נראה לי. הפחים של השין, זה שם, משם זה מגיע. זה הטוב. איכות הלחמה לא טובה, אבל ממש ברמה שאתה רואה הלחמות. בן אדם קונה איזה ילד, מתלהב ארדואינו וזה, אני איזה לא עובד לו, למה? עכשיו, הוא ידע לתקן את זה, הוא ידע להבין מה קרה שם. אבל זה קטע, האמת זה בעיות כאלה, נתקעתי בזה בעיקר בצעצועים של הילד שאני קונה משם. בצעצועים גם? צריך לפתוח טעם לעשות הלחמות על כל הולך בכל מסתדר. גם אם כאלה, אז אנחנו בצעצועים זה קורה המון, אבל כשאולי בגלל שהם מכירים אותי, אז פנוי להרבה אנשים עם ארדואינויים לא טובים, גם דרך אינטרנט, גם הביאו לי לתקן אותם, ואני ראיתי איזה מתקלות יש. אתה לוקח מייקר צעיר ונלהב, אתה כותב אותו על ההתחלה עם טכנולוגיה שהוא לא... שהוא חשב שזה יעבוד, כי אמרו לו שיש לו מדריך באינטרנט ושזה עובד, שחברים לא חושב שזה עובד, אבל זה לא עובד. תקנה, זה עולה 5 שקל שם, במקום 40 שקל. זה ממש כואב, כי כשאתה מתחיל אתה אפילו לא מעלה על דעתך שאולי החומרה לא בסדר. יצא לי לעבוד עם כמויות של ארדואינים, ואז אמרתי, באיזשהו שלב עבדתי קצת מישהו שמייצר לוחות אלקטרוניקה ומשווק את זה לחוגים וכאלה. למשל, היה צריך לצרוב משהו, והרבה ג'וקים מתו. אז ייצרתי לוח קטן כדי שבעזרת הבלוג שלך לצרוב מחדש את הג'וקים. ודברים שאתה יודע, בן אדם אחר לא היה חושב לעשות את זה מחדש, פשוט לצרוב מחדש את הג'וקים. כן. היה לי משהו להגיד על שכחתי אותו. תגיד משהו דומה. בסדר. עכשיו, זה לגבי תקלות. אולי אני זוכר את זה. אבל הרבה פעמים, זה לא בגלל תקלות, אלא בגלל שהעולם הוא כזה. העולם הוא אנלוגי, אוקיי? פה יש לי סיפור על... אני בניתי פעם למישהו פרוטוטייפ של... יש לי מערכת שהיה לה, לצורך העניין, חיישן מרחק כזה אוטרסוני, ה-HCSR-FSR, כאילו הכי פושטים, שתי עיניים כאלה. והמערכת היה שם כמה מודולים, הטיפוס הייתי אסמך מודולים פנויים, היה שם את החיישן הזה ואיזשהו ממיר מתח כזה סיני מסולת AA ל-5 אבות ועוד כמה דברים בדרך, והחסן הייתה מלימין מטריציה, כאילו ממש מטריציה רגילה, חיברתי את זה, הכל עבד פיקס, נלחמתי את זה לאיזה לוח כזה קומפקטי יחסית, לא עבד. קיבלתי קריאות דביליות מהחיישן. עכשיו, אני יודע שכל הרכיבים עובדים, אני בדקתי את אותם רכיבים, אבל זה קודם, אז למה עכשיו זה לא עובד? ובודקתי כל החוטים בסדר, כולם היו בסדר, כל החשמלים היו בסדר. ואתה מתחיל לחשוב, מה... כאילו מה, אני השתגעתי, מה יכול להיות ההבדל בין זה לבין זה? זה אותם רכיבים, זה אותם זה? מה משלמי? אני לא זוכר אם קראתי. רעש של הממיר מתח. בדיוק. זה היה הממיר מתח הזה, בגלל שהוא סיני ודפוק. הוא עשה איזושהי הפרעה, לא יודע, איזה מין רמות אדירים, אבל מספיק שהוא התקרב, 10 סנטימטר למטריצה, 5 סנטימטר על הלוח, זה פעם מספיק שהוא ישבש את החיישן. זה, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה תקלה או... תראה, זה דברים שלומדים יותר באלקטרוניקה כנראה. כן, זה דברים שאתה לא תעלה להם, אם אין לך את הטאצ' הזה לשבת ולחבר את זה לסקור פעם אחת ולראות מה יוצא משם. אבל אתה גם לומד כאילו מניסיונות של אחרים. אני הרבה ממה שאני יודע למדתי בצבא, שהיה לנו מהנדס ראשי משוגע כזה. לא, הוא ראה הרבה דברים בחייו, אתה אומר. הוא ראה המון דברים בחייו, וגם בדק, ויצא לו גם להשמיד בטעות דברים שעולים עשרות אלפי דולרים. סיכוני המקצוע. והיה לו כל מיני שיטות לתחקור תקלות לדברים המאוד הזויים, והיו שם דברים מאוד הזויים. היה לי צ'יפ שמפלש
הוא היה עושה ריסט לכל... אתה גנבת לי את זה, נכון? זה היה אייטם הבא. סליחה, זה משהו, זה אחד אחר. זה היה, זה מפורסם של רסברי פאי, זה הזכיר לי שהייתי צריך, כאילו, התחקור התקלה אצלנו היה מסתכם בזה שמישהו צריך לבוא ולשחזר את התקלה כמה פעמים. אז פשוט הבאתי אפילו איזשהו פלאש מאוד חזק, פשוט 100 פעמים שבתי וראיתי שזה משתחזר ממש 100 מתוך 100. אז אתה בריאו שעשית 100? לא, הייתי חייל, אתה יודע, זה יותר זול מארדואינו. לא היה זול מארדואינו בכלל. אז זה היה אחד. היה לנו גם רכיבים שמתחממים. עכשיו, רכיבים אתה יכול לגעת ולהבין, ולפעמים אתה לא יודע בדיוק, כי אתה לא מרגיש משהו מריח או שזה. כשאתה מריח זה כנראה כבר מאוחר. כשאני חבר מעגל החשמל, זה הדבר הראשון שאני עושה, זה כאילו איזה PCB שהכנתי, קודם כל אתה מסניף אותו, כאילו לראות אם יש איזה משהו מופיע. לא, תדעו לכם, זה משהו לא צחוק. אחד שבונים מטוס, אחד אבני דרך הקריטיות ורציניות, ששמים את הכל במטוס, ומדליקים. מדליקים את המתח, ותקווה ששום דבר שום משם לא ילד. זה אבן דרך. ואין דרך קשה, כידע. אני תמיד בתורים כאלה עובד עם הגבלת זרם בספה. כן. תמיד בהשמשה. אבל אז אתה מפספס את האשן, זה חלק מהכיף. אני לא יודע שידלק לי האור האדום שאומר לי יש בעיה, אני מעלה לאט לאט, ואם אני עובר לא יודע את המאה מיליאמפר ולא צריך להיות יותר. צודק, זה הציל אותי כמה פעמים בדיוק הדבר הזה. כן. היה לי איזה מישהו, מהנדס רציני, כאילו מהנדס אנלוג, פנה איזשהו לוח, היה צריך את התוכנה למקום בכך שאני אכתוב. הביא לי לוח כזה לדוגמה, אני בא מחבר, זה היה מפיק, מיקרו בקש פיק, אני מחבר את הצורף שלי, מזל לי צורף סיני זול, והוא לא, אני מפיש במחשב שיעלה את התוכנה, מה שהוא לא מצליח, לא מזהה את הג'וק, וזה פתאום אני מריח את הריח הזה של הנהלדים, אלקטרוניקה. מסתבר שזה יצא מהצורף, הצורף מת, כי הסתבר שהוא כנראה קצת הזדרז, הכין איזשהו יצא מתח כזה של 12 אבות, אבל שתי הרגליים היו באוויר מתוך השלוש. איכשהו יצא ששני מסבות הגיע ישר לתוך הג'וק שלי ולתוך הצורף. עכשיו יכול להיות שזה בגלל שזה צורף סיני, אז לא שמו הגנה עליו, אז בגלל זה הוא נשרף. לא בדקתי את זה עם צורף רשמי. בסדר, גם וולר עכשיו לא שמים הגנה מסתבר ל... יש איזה מישהו שלם אצל דייב ג'ונס. איך לא? כן, כן. שגילו שם שאין איזה... אין אין פיוז לוולרים. יש כאלה, יש כאלה בלי משהו כאלה. זה ככה אם הם קראו יותר, מה זאת אומרת? זה הרבה יותר זול, זה מוריד איזה סנט לכל... אין פיוז? זה מעלה מחיר, זה לא מוריד. למה אתה צריך פיוז למלחם? או שהסליל מחמם, או שהוא לא מחמם. אין אופציה ביוצא. אם אתה נוגע באיזה משהו מרגל חי בטעות, צריך לקצח את כל הבית. אם בתוך השנה יש לך את הלקה, ומה לך הולכת, נגיד, עם קצר פנימי, חיזום לך עובר זרם. כאילו, כל מכשיר צריך פיוז, כאילו. בטח מכשיר איזה... כן. בטח משהו שצורך אנרגיה ברמק של מנחה. זה לא גוף חימום, זה כאילו, אתה יודע, יש לשם שיניים בפנים, וכאילו, אם הולכים איך שעושים קצר, אז אתה צריך אפילו מכשיר כאילו בשביל שזה... אתה מדבר עם מישהו שזרק את האקו שהיה לו בבית, והביא עכשיו את המחימים הסלילים הזולים האלה, שמתחברים ישירות ל-220? תקשיב לי, משהו מדהים, שנייה הוא מתחמץ. יש לי וולר מהקלאסים האלה, אנלוגיה, זה נקרא BU81. זה תפס לי יותר מדי מקום על השולחן. שתהפתי את זה. זה לעבוד איתו, זה חלום. תן לי אותו. אמרתי, תביאו דברים. יש לך משהו לעשות איתך? אני, יש מספיק חברים אמריקאים, אני נמצא ממיר. באמת, אני לא יודע למה, במקרה שם מאחרים בתיק. זה מקרה יש איתו. אני לא יוצא מהבית. באמת, באתי להכין, כאילו בעיקרון זה התפסה שנשארה לי, כאילו רציתי לעשות מארז כאילו ל-TS100, אז כאילו יש פה בטריות, יש פה את הראש. ויש חבל סיליקון נחמד. זה להסתיר מצלמה, יש לנו... צידות צדדי, זה רואים גם אותך וגם את המלחם. באמת, בא לי לעשות איזה... כאילו, זה מודל נורמלי בסוף. בקיצור, זהו, יש מלחם. זה נחמד. מעולה. זה כזה הכל בעצם. זה ניסיק. כן, תראו כמה זמן לוקח לו להגיע לטמפרטורה. עכשיו אני נגיד שם אותו עד ל-400. זה 25 ואט המלחם ממנו, או כמה? זה 65 ואט. 65? כן. וואו. כן. כאילו, זה... מה שנחמד בהם זה שבטיפ שלהם, החשן טמפרטורה וכאילו, וה... גם הגוף חימום. אז כאילו נגיד, אגב, אני יכול נגיד לגעת פה כאילו, וזה חמים, אבל זה לא נורא. אבל כאילו רוב החום בקצה.
זהו, הגענו ל-400. טריק מעולה. וכאילו, וזה... מטר, זה מחזיק הרבה זמן. זה לא שורף את הבית או משהו. אלה דברים חמודים. לא יבינו. אני יכול לעשות לי את כל מקלן. אני נהייתי כשהתחלתי לעבוד עם ה... מקסימום לעשות ריח מאוד נושא. יש לי חתולים בבית, פילים גברים. טובה לי כמה זמן דיירים הצוללות יחזיקו? שם דבר, לא פעם בשנה שמתי את הבקבוקון של הידר. דקות, שעות. מה יעשו לי כל הסוף? שמתי ככה. כן, כן. יש לך מושג או ניסיון? אני יכול להגיד לך שכאילו אני יכול להעביר יום עבודה שלם של הרחמות. וואלה. רגע, איך אתה טוען את זה? איך טוענים את זה? פשוט מקבלים לספק. כאילו, אני משתמש בספק של חני, ואני פשוט שם נגיד זרם שלא יותר מהפר. והפטריות יש להם כאילו, פשוט בקו שם, ויש לך אותו בקו. ויש פשוט כאילו מעגל הגנה. שומע שכל בטריה לא עוברת מתחסף, אז... יש לך... מגן מלפרוק אותם באלימות? אה, וגם, כן, גם מגן מלפרוק. אולי תעשה מזה איזה מדריך למי שרוצה. אני חושב שאם אנחנו באמת נשים איזה תשתיות לשמור ציוד, את זה הייתי שם בכספת. חושב בכזה הרבה כסף, אולי פה זה... לא, זה... $2, $1.5 בכספת. למה אתה קונה את זה? יש את זה בתוך הבטריות של הלפטופים. מה לך, אני ניסיתי? זה נשבר, מוציאים אותו. והם מחזיקים מעמד שונים, יש לי כאלה שמחזיקים את כמה יוסטות. כאילו, בטריות האלה מגיעות אליי, אני מפרק ואני מוציא אותן, כבר עשיתי את זה. במקרה, כאילו, אני ועוד חבר, כאילו, תומר, אז ראינו בטאמי נראה לי מישהו פרסם, שהוא מחלק, כאילו, סליחה. כן, יש להם בטריות. כן, מלא בטריות, בציוד כאילו ספוט וולדרים, מלא דברים כאילו ב-2,000 שקל, אז כאילו קנינו שנינו וחלקנו. זה היה סכום נכבד, אבל כאילו קיבלנו המון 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 ציוד. ואיכשהו כאילו עדיין גמרתי כמעט חצי מהבטריות. אני התחלתי להיות... יש לי מכל הלפטופים הראשונים בבית, כל כך הרבה, ואני לא יודע מה לעשות איתם. התחלתי לקנות את הפנסים האלה, אתם יודעים, שאפשר לעבב איתם וזה, מאוד שימושיים טוב בטיול, אבל... כמה כאלה אני צריך לטיול? ניסיתי מלפטופים ישנים והייתה לי דרך זווה עם סולות עליהם. ויש לי בלפטופים ישנים כבר מורות. כי הם 1,800. נכון. לא, שזה לא תגיע כבר לסוללה שאתה מפרק מלפטופ הזה כבר... סולדה מתחיל, יש כמה שאתה רואה שהן מתות וכמה שהן נראות בסדר, אבל הן לא... האמת שגם לפטופ זה מכשיר שכאילו ממש מתחמם, כאילו אז עוד יותר בטח מקדים את הילד שלך. זוכר אותם. כאילו זה אחד. אז מה אתם אומרים? שנתיים. מה אפשר אז לעשות, כאילו? עם הלפטופ שלך? כלום, כי זה בטריות שטוחות פה. לא, כאילו, אני אתם רזידנט של זמן, אני עובד איתו הרבה, וכל היום כאילו נמצא בחשמל. אני יודע שזה עניין של זמן שתלך הסוללה, ובאמת זה קורה. יש איזה פטנט חוץ מהחליט את הסוללה? כאילו... לעקרון, לא יודע, שקר אני מניח כשאתה טוען אותו, כאילו, עם המשטחים האלה שמפן, אני מניח, באופן כללי מעריכים את האורח חיים של המחשב. כן. כאילו, או שבתוקים, כאילו, עושים, תרגיע אותם? או לפחות גוף גירור, כן. למרות שפה אני רואה שיש לו מתח שם בלי הלשות שלו, אז יש לזה אלומינים, נכון? זה כאילו... דל יותר טובים בקונסטרוקציה. בעיקרון כל חימום כאילו ידפוק לך איזושהי אלקטרוניקה או בטריות או משהו, זה לא יהיה. זה המחזור שדופק את זה, כי זה גורם להתרחבות, להתקצר. כן, אבל גם חימום. זה שובר על חמות, זה עושה מלא דברים. חימום, כאילו כשזה מתחמם יש לך איזה פנימי כאילו... לא, אני פשוט, אני ביום יום, אני... בתוך המחבר? אני צריך שיהיה לו חשמל כלום, אני לא יכול לנתק אותו ולחבר. לא, אבל כשאלה עברו, מה שהוא אמר. שים איש כמו פצ'ר, קירו מתחת. אם אתה מחובר לחשמל כל היום, למה אתה משתמש בלפטופ? לעדות. מה הקשר? רוצה לקחת את זה הביתה בסוף היום. כי אני פרילנסר, ואני... בכל מקום שאני עובד, יש לי את המחשב הזה. ואני עובד במקום אחד, במקום אחר. אתה יודע. סבבה. זה ה... עבודה שלי... זאת החרב שלי. אני לא מבין למה לקחת לי לפטופ, חוץ מהעובדה של פעם בי אני יכול לקחת אותו הביתה לעבוד מהבית. לא, לא, הם בונים על זה שאתה תיקח אותו כל יום הבא. אתה פספס את הפוינט. לא, לא, אצלנו ספציפית זה לא קרה. לא, רק שתדע. כל ההייטק, שמייטק, זה החזיר את כולם לימים שלפני המהפכה התעשייתית. כי כל מה ש... התוצאה זה ש... עבדות מודרנית. הם מטשטשים את ההבדל. מה עכשיו? מה? אני חושב שכדאי לעשות פאוזה עכשיו במצלמה. אתה אומר להגיד משהו סודי או שפרסטם? לא, פשוט תבינו, תשתשים לך את ההבדל בין הבית ועבודה, כדי שלא הולך אחרי.
זה דווקא יתרון, שאתה עושה עובד בחברה ביטחונית, אז... או מרחמים, אני נהייתי, אני נהייתי כזה פסיכי של מרחמים, שאתה ראש אחר לכל עבודה, והסוג של הבדי, והסוג של הספוג, לא ספוג, הצמר ברזל הטוב, הוא מגיע אינפלקציה של עצמו, זה לא עובד, אתה לקחת מצמר זרום כזה סיני, זה לא עובד, זה לא עובד, זה צריך לדעת, זה... אתה מדבר על זה לשאיבה או כדי לנקות את זה? לדעתי, לא יודע, לא לקחת המשהו. מה לקחת? יש כאן אינפלקציה. סתבר שכן, כי אתה רואה שאתה כמה זמן, אתה רואה שהוא כבר לא מגיע לתוך מוקודם, וזה נהיה כאילו ממש, אתה מתחיל לקנות דברים כדי עיקריים, זה נהיה כמו ביין. למה בעצם אתם משתמשים בזה? שימי לשם, שימי לשם. הצמר הוא פחות, קודם כל, הטענה היא שהוא, השוק הטרמי, מה שנקרא, למרחם, הוא פחות גרוע, נגיד, אני לא יודע. אבל עכשיו זה גם, אתה יודע, אתה עכשיו יכול להתחיל לראות איך ללכת להטיל את הספוג ולספוט אותו ולשים חזרה וכל מיני שטויות כאלה. לא, הכוסית הזאת, אתה יכול למלא אותה במים עד הסוף, זה נשאר ככה שבועיים. לא, לא. מה שאני עושה. הספוג לא צריך להיות ספוג. לא, אבל יש את הכוסית לי מתחתיה. הכוסית מלאה לי שם, והספוג נוגיע בזה. ואז שבועיים כאילו, לאט לאט עד שהוא מוצא מה הוא מוצא על שניים בכלל. אתה יודע, זה לא שוב, זה, אתה יודע, אנשים יישברו וילחמו אחד בשני על הדברים האלה, מה שנוח לך, כן, אני לא, אבל אני, מי זה היה יותר נוח עם הצמר הזה? אבל שוב, מסתבר שכל הצמרים נבראו שווים. זה שוב, זה מקום אם יש לך... אז דיברנו מה שזה אמר על הרכיב ההוא באסברי פאי, ש... עכבר מקלדת. גילו שכשלוחצים על המיריון עליו בפלש, במצלמה, זה עושה ריסט הפאי, ואיזושהי סיבה, זה לא רכיב של ריסט, אבל עושה לו איזשהו מין... זה לא, זה מצלם את הפרויקט היפה שלך, שאתה עם הפאי, ואז מפה ריסט. זה יפה, זה קלאסיקה. לא רוצים מראש שבכלל מצלם בפלש, כן? כן. אגב... ראית אם יש הבדל במרחק בין הפלש לעזה? כן. ויש הבדל, זה טוב, יש הבדל. זה הארץ בפנים שעושה את זה, נו, 400 פעות שמות פיצות, לא? EMP ו... במקרה הזה... בוא לא ללך כזה רחוק, זה לא EMP. סוג ש... אבל זה היה... זה היה גם זה, וזה גם היה צ'יפ די ישן, שהיה לו את החלון הזה של האוטו סגול. אז זה לא מחק שום דבר בצ'יפ, זה פשוט... זה אחד הסיבות שזה עשה את הריסט. כן, אבל גם הפלש עצמו, איך קוראים? זה פולט קרינה של UV. אני מניח, פולט הכל מהכל. היום פחות, היום זה עם לדים, לא אמור לפלוט, אבל... אתה יודע. הזולים עם לדים. הטובים, בתור צלם חובב, אני יכול להגיד לך שהטובים עדיין מגיעים עם הטובה בפנים. רוב של צלם אסברי פאי הוא לא צלם, הוא מצוי או... גם צחי סיפר לי פעם על התקרית ששמעתי שנורות נאון, גם כן עושות לך איזושהי הפרעה קוגניטיבית שיכולה לשגע חדים. כן, עבדתי ב... עבדתי ב-BCI, ופיתחנו איזשהו מכשיר, כמו זה לא גבלופ, שאתה במקום לסלול קווי טלפון בין המרכזיות, אז זה היו עונים, שתהיה לך שתי יחידות אלחוטיות. אז עובד, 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 פתאום מאיזושהי עבודה, הקו מפסיק לעבוד. למה? מסתכלים על הרגיסטרים של הפרמר, כמו זה. יש רכיב שעושה את, עושה את התעבורה, את הריבוב של ה... מסתכלים ברגיסטרים של הפרמר, יש לנו זבל. כאילו, זבל ברגיסטרים של קונפיגורציה, זה ממש מפסיק לעבוד. טוב, אז בא ראש צוות שלי, ואז הוא בא וכאילו, דליק את הפלורוסנט, בג. זאת אומרת, לא סתם בג, יש פשוט, יש את משהו כזה אייס, שאתה יכול, פוסט הבג הכי שכיח, שכאילו, יש פוינטר בורח משתולל, פוסט הזיכרון, אז יש אייס, שאתה יכול להגדיר ב... תחום כתורות מסוים, עושים ברייקפוט. אז רצנו, רצנו, אז כל פעם מצאנו שכאילו שורה אחרת בקוד כותבת שם. אז מסתבר שהסיכוך לא כמו שצריך, כאילו, קוראים EMI, כן? EMI, ואז שהוא פתח את הפלורוסנט, תדע. ההדלקה בכלל. הכניס דאטה ונאבל טראח, טוב, הוא כותב זה בפנים. זה... עוד סיפור מעניין שבאינטרנט חושב שכתבתי לה פעם איפשהו, בן אדם אחד רצה למדוד כמה זמן זיכרון S-RAM של איזה מיקרובקר שורד כחשמל. כמה הנתונים כזו הם מחזיקים מעמד. זה אמור להיות עניין של שניות. עשה איזה מערכת כזאת, שם איזה... זה היה איזה ארדואינו או משהו, עם... הוא עשה את זה ארטונומי כזה, שהוא בעצמו שהוא מתעורר, בודק עם התוכן שנשמר שם, הוא תוכן שמופיע לו נגיד בפלש, הוא הכין מראש, ואם כן אז הוא נותן איזשהו עיבוב בלד, אם לא אז לא. והפעיל את זה, וזה... זה לא עבד לא טוב.
משהו שם לא עבד, זה יצא כאילו שזה נשמר שעות, הוא לא הבין למה. נמאס למה אני אצור על זה בערב, חזר על זה בערב, עבד פרפקט. הראה שזה משהו כזה חצי שנייה נשמר, או שנייה. אז מה קרה פה? בא הבוקר אחרי זה, שוב לא עובד, שוב נשמר, הזיכרון נשמר, כבוד לא הגיע מסתבר לו, שאחרי הרבה חשיבה שהלד הזה שהוא שם שם, בשביל אינדיקציה, כשזה היה באור, בבוקר, אור יום נכנס לו לבית. האור על הלד יצר זרם, כי כילד זה כאילו זה... חיישן. חיישן, כן. יצר זרם, זה היה מספיק חזק בשביל להחזיק את העשרה מתוך הצ'יפ חי. פסיכי לגמרי, אבל זה קורה. אני שמעתי על חבר'ה שבדקו איזה ציוד רשת וגם כל בוקר באיזה 7 בבוקר זה היה נדפק, לא ברור למה, משהו כזה, זה היה בשמש וכל בוקר השמש באיזה זווית מסוימת הייתה מחממת את זה מעל הטמפרטורה שזה היה אמור. כן, זה... יש לי סיפור מאבא שלי שממש לפני איזה שבוע, שבועיים, שאבא שלי טכנאי מחשבים ואחד הלקוחות שלו זה מפעל שמייצר צינוריות פלסטיק, משהו גדול ורחב, והוא חי שם לכל הרשת שלהם. הוא שם, היה צריך להאריך רשת עם סוויץ'. סוויץ' פשוט, לא משהו יקר וזה. אז קנה אחד, ממש כזה פשוט, שם. ולא עובד, לא עובד, ברשת שם, בכל מקום אחר, טסה. או... ודווקא בחלק הזה לא עובד. שמסתכל, הוא רואה ליד מה זה עובר, גם איש אלקטרוניקה, זה, יש לו את המבט הזה. וראה שבעצם הסוויץ' בגלל שהוא זול והאריזה שלו מפלסטיק, אז הוא חוטף מלא רעשים מהסביבה, כנראה. החליף לסוויץ' שהאריזה שלו ממתכת, קצת יותר יקר, עובד נהדר, הכי שקט. זה מנוע ליד משהו? כנראה משהו כזה, או קווי מתח גבוה, מזכיר לי שהיה לי בדירה הקודמת שלי, היה לי אינטרנט ממש ממש איתי וקראתי כמה פעמים כאילו טכנאים שבוע והם ניסו לסדר את זה וגם ניסו לחפש אצלם דברים כאילו אצל הספקית, אני יודע, אם יש איזושהי בעיה בסוף כאילו בא איזה טכנאי ואומר שמה, אין לי מושג, אין לי מה לעשות כאילו, בניין הזה ישן שאגב, אני כאילו לא יודע מה הקטע הזה שלא בדיוק ברור מי אמור לטפל לך באינטרנט בתוך הבניין וכזה בין הספקית וכאילו המשתית כאילו מרבים כזה בינם כאילו מי אחראי על זה קיצור, אז הוא אמר כזה, שמע, זה בניין ישן כאילו, אני לא יודע, כל החיבורים פה ממש כאילו גרועים משנים, והוא מצביע לי על איזה חיבור, ופתאום אני רואה פשוט חוטים כאילו, ולופפים אחד אל השני, 4 חוטים, ואני כזה, מה, זה האינטרנט? כן. אבל כן. אוקיי, ואז הוא הולך, ואז אני מתחיל לחשוב כזה, טוב, אז כאילו, אם החיבור הזה כאילו כזה גרוע, והוא נמצא כאילו ככה, ואני פשוט יכול להגיע אליו, אז פשוט פרמתי אותם, וקיתי קצת עם איזה יועד, איזשהו כאילו, ליפחתי אותם חזרה עם קרקה ואז כאילו ניסיתי את האינטרנט, הוא פשוט עובד טוב יש לך מלחם בסדר, אבל תרבות אתם מלופפים, אז גם אני ארד אם אחד אני אגלה מה גורם ניתוקים של האינטרנט אצלי היו טכנאים, זה אף אחד לא גילה מה זה חתול של עוזר הסתכות זה לא אצלי, אני חושב שבאוד מרכזי אני חושב שזה עכבר או משהו, לא יודע שגעים אותי אחד היתרונות הכי גדולים של היישוב שבו אני גדלתי יש מרכזיית בזק ביישוב האינטרנט שם הוא מהיר בצורה מטורפת. זה לא מובן מאליו, יש יישובים כשאין אינטרנט בכלל. אבל זה כאילו, מהרגע שתהיה אינטרנט ביישוב, 96 או 7, יש מרכזיית בזק ביישוב, אנחנו מקבלים מהירויות... איזה יישוב? חשמונאים, אתה לא מכיר אותו. שירו נאום? ישר. בין החורג של מודיעין. מודיעין הבת החורגת שלי חשמונאים, היא הייתה שם קודם. רגע, אז כאילו, היישוב כזה קרוב למרכזייה? המרכזייה היא ביישוב. ביישוב יש מבנון קטן של בזק, היא טוויסטד פר לכל המרכזייה. טוויסטד פר מכסה את כל הבתים? מכסה את כל הבתים, ונראה לי שזה מרכזייה אזורית. יש מרכזייה ביישוב, ליד איזשהו זה, יושבת ביישוב, קופסה כזאת, גדולה, בניין של קופסה, יש שם המרכזייה, מדי פעם יש גם שדרוגים, אני זוכר שזה היה מקסימום 5 מגה, משדרגו את זה 15, ועכשיו יש אנשים שמקבלים 100 רציף באופן עקבי ביישוב שלי, שקר כלשהו בשומרון. דאונלינק. פה חידה, ארדואינו, 5 וולט, שעושים דיג'יטל רייט כזה, לואו והיי, איזה מתחים יוצאים בפין?
בין 3.5 ל-5.3 ל-4.7. זהו. אפילו יותר גרוע, זה תלוי בזרם קודם כל. ויש ג'וקים אחרים בפיקים, זה מופיע פשוט בדאטה שיט. האוטפוט של היי זה VCC מינוס 0.3 ומעלה. זה מטורף לגמרי, זה... יש טווח שלם, אני פעם, אני נתקלתי בזה לפני שני, כשהוצאתי משהו מארדואינו ונדעתי בארדואינו אחר עם האנלוג ריד, כמה יוצא, אני לא זוכר למה עשיתי את זה, אבל ראיתי שאני לא מגיע ל-1023, זה המקסימום. לצופים בבית, זה המקסימום. כאילו, מה, למה זה לא יוצא לי 5 אבות? הרי זה אמור לצאת 5 אבות, כל הזמן אומרים, זה היי, זה 5 אבות. אבל מסתבר ששוב, יש לך דבר, אם אתה בונה על זה לאיזשהו צורך, ואתה אומר שאיזשהו משהו שקורה אנלוג, ואתה מצפה שהוא יגיע, אתה מצפה לסיגנל ב-23, אתה תסתבך. יש שם גם איזה דיודה בפנים, עוד לא גיליתי מה המודל שלה, אבל מדי פעם היא נשרפת, כשעושים שטויות, ואני עושה שטויות. מה שאתה אומר, יש דיודה? יש דיודה, בארדואין עצמו יש שם איזושהי דיודה, עוד לא עליתי בדיוק על מערך שלה. כשהיא נשרפת, אז פתאום אז המתח יציאה יורד ל-3 ומשהו. בעיקרון כל יציאה יש לה דיודות. אני לא התעמקתי בזה, אבל שרפתי אותה כנראה. בחלק מהארדואין הזה אצלי בבית, זה מתח לא עולה ל-3.5. זה לא מפריע לי. יכול להיות שבגלל שזה נשרף, אז הכל יוצא לך כאילו בהפוכת דרך המייצב של ה-3.3? לא. אני לא יודע בדיוק מה זה. אתה רוצה לשלוח לך, אני יכול לצלם ולשלוח. באופן כללי כל כאילו יציאה, אז יש כאילו קלמפינג שכאילו אם אתה עובר מתח מסוים, אז נגיד אז כאילו מנסה לשאוב כזה את הזרם לרייל הגבוה, ואם אתה יורד מתחת לאפס נגיד, אז הוא כאילו מנסה לנקז לאפס, הוא כאילו מנסה... כן, אבל אין את זה בארדואינו. אין את זה בארדואינו. יש לכל היציאות, יש קלמפינג. גם האות שיוצא מארדואינו הוא מאוד לא נקי. אגב, זה מאוד חשוב גם... אתה רואה שיש לו אוברשוט מאוד מאוד רציני, אתה מסתכל בסקופ. אגב, סקופים, גם על זה יש לי מה להגיד. אני מדעתי איזשהו מצא לסקופ זול. לא, יש סקופ... יש לי מדעיסו 203, תראי לי מדעים לכל השימושים שלי. שלי. יש לי סקופ חמוד, רייגול, משמו 1054, שיש לך שידרוג על החוקי הזה. החוקי, החוקי. חוקי, חוקי. חוקי, חוקי. לא, לא אמרו ש... יש שם מצא לסקופ כדאי את כל התנים? לא, לא יודע. לא חשוב, 100 מגה זה חמוד מאוד, מדעתי איזשהו PWM ארדואינו שלא אמור להיות איזה משהו, ואתה מחבר את הפרו בישירות לפיד של ארדואינו, אז תגיע יש לך קפיצה, יש לך כזה אוברשוט עצבני של איזה 2 וולט. מאיפה זה מגיע? זה סתם, זה מה... אני לא... מהקיבול של הפרו. בדיוק, ממש. אה, זה מהפרו? לא רציתי להגיד כי אין לי מושג בזה, אבל זה הקיבוליות של החוט של הפרו, משהו כזה. אם אתה שם נגד, בין הפין לפרוב, נגל קטן. זו שאלה של מחיר של פרוב? אז אני אראה לך גלגול יפה כזה. לא ראיתי את זה בריבוי יפה, אבל ראיתי את זה שהאנדרשוט פשוט הופך להיות כזה. והאוברשוט גם כן כזה. במקום שזה יהיה קפיצה אחת, זה הופך להיות כזה דבר. זה תלוי כאילו אם יש לך עוד רכיבים בפנים שיש להם קיבוליות משלהם, כל מיני שקיבוליות. זה גם פונקציה של מחיר, לא? אתה מודד גם דברים על מטריצה, היא מוסיפה עוד קיבול. לא, חיברתי ישירות לפינים, כי... תבדוק. אני עצלם. אתה יכול לקחת את זה, אם יש לך רפרנס טוב, אתה יכול לעשות כיוונון לפרוב עצמו, כי גם שם יש כזה מין טיונים שאתה יכול לעשות לתקן. מה יש לך ב-DSO? יש לך סתם כזה של... פרוב וחצי מעל אקספרסנט. תגידו, איזה סקופ... אתה עשו שם פלסטיק עם חריץ, שתחשוב שיש. רגע, איזה סקופ למתחילים אתם מציעים? רייגול, ה-1054, גם אם אתה לא עושה את השדרוג החוקי במיטה כספך, הוא אחלה סקופ, הוא חמוד כזה, עובד יפה, ממשק די סביר. עם מסך משלו? עם מסך משלו? כאילו? קופסה עם מסך, וכזה, רק הוא מחליף את הגיטל. $200 נראה לי, משכזה? תלוי איזה דברים אתה רוצה, אם כאילו זה... DSL 54, פלוס מע"מ ותוספות, כל מיני עשר. אני קראתי כזה, רציתי שמשהו קטן שיש לי נייר לכיס. אם הייתי בסטרקציה בו שהם אומרים כאילו, מי שברדוינו בשביל... יש לו, אבל כאילו, אם אתה מכניס סטרקציה, כאילו, הוא עובד כאילו עצמו מקרה, אז הוא ידע. היה לי פוסט עכשיו, סטופ קיס כזה עם ערוץ אחד, חמוד כזה. יש כזה שאתה מחבר עם USB ומחבר למחשב. לא, תלוי איזה, יש כאלה רציניים ויקרים, אבל... כאילו לוג'יק, ממש לוג'יק, כאילו. סטופ קיס מסוג הדברים שאם אתה רוצה להפיק מנותבת אמיתית, אתה חייב משהו... חייב להוציא כסף, אין ברירה, אין דברים זולים ממש שהם קרובים. יש את הצעצועים של הקיטים, הרכבה של ה-300 קילו ארץ ושטויות כאלה, זה לא שווה כלום. זה צעצוע לשחק איתו לילדים. אתה רוצה מה שרוצים, תקנה סקופ אמיתי. עכשיו זה מגיע מ-$400 עד, אתה יודע, 4 מיליון איתה.
זה של הסקופ יש עכשיו של ה-100 גיגהרץ. איך קוראים להם? נו, יש להם שם שם יפה כזה. לסיה. לקרוי? לקרוי. תענו לעבוד עם כזה דבר. כן, אני משוגעים לגמרי. יפה. עוד דוגמה לעולם האנלוגי. מקלטי IR שקולטים מופנם. כן. היה לי פרויקט קטן כזה שרציתי לעשות משהו, יש לך שני קונטרולרים שאחד משדר ב-38 קילוואט, אחד ב-56 קילוואט, ובקצה השני יש שני חיישנים שאחד הוא מהסוג שמותם ב-38 קילוואט, אחד ב-56, וכאן אני יודע על איזה קונטרולר לחצתי. מאוד פשוט. כמובן, התקלתי את הכל, עשיתי, הגל היה מדויק לחלוטין, כן, מה שהוצאתי, אני מדעתי שזה באמת התדר האפנון הנכון. אבל כשרצתי על ה-38, אז שני החיישנים נדלקו. למה? כי אז אתה הולך לדעת, ואז אתה מגלה שהרגישות של, של החיישן לתדר היא לא רגישות בתדר הזה, זה רגישות של עקומת פעמון כזאת. יש לך מספיק, אם אתה מספיק קרוב אליו, עוד מספיק חזק, אז הוא ירגיש את זה גם בצד של העקומה שזה ככה. ועוד בעיה בחיישנים האלה זה הסאצ'וריישן, הרוויה, שאני... אם אתה נותן לו גל מופנם יותר מדי זמן, אחר כך אתה מנסה לרדת לאפס, הוא לא יקלוט האפס, הוא עדיין ברוויה, ולכן כשאתה משדר אליו, אם אתה רוצה לשדר מידע, כשאתה משדר ביט, אתה צריך או עצירות, או לעשות את זה ב-non-return-to-zero כזה. איזשהו קוד, משהו שלא יהיה יותר מדי זמן. אפנון עם כמה שפחות און-טיים. לא בכלל כמה שפחות. להפנן ברווחים נגיד. כן, שלא יהיה יותר מדי זמן. לא, אבל רק מדי און-טיים זה בעיה, כי אז יכול לא ספיק כאילו לעלות. לא, לא, איזשהו פולס 300 מיקרוסקנד נגיד, ואת האפנון של הביטים לעשות ב-300 או 600 מיקרוסקנד של ספייס. צריך לחשוב על זה בקצור, זה לא מובן אלא כמו שהם מציגים לך גם. כמו שגונר הוא מגיב טוב לך בדיוק עם רדיו, עם ערף, במודולים סינים הזולים האלה, הפרשים, שכולם קנו כי זה דולר סט. ואתה חושב, אתה יכול לחבר את זה לסריאל, ויש לו סריאל, כי זה, אתה יודע, זה משתדר, אבל מסתבר שלא. מסתבר שיש לו גם רוויה, במקרה טוב גם כן, גם בלי זה הטווח שלו הוא של חצי מטר אחר. אבל זה... לא מדויק. פרופו סין. אתה יכול גם להגיע את המטווח של 10 מטר, הצלחתי. אולי נפלת לך טוב. לא, לא. עם קערת מתכת. זה תלוי מאוד באיזה פרוטוקולים אתה משתמש שם. אם ברמת העקרון ככל שהביטריט יותר גבוה, אז מן הסתם יכנסו לך יותר רעשים. אבל ברגע שאתה מוריד את הביטריט ל-300 נגיד, אז הוא מתחיל להיות אמין. אחד הפרויקטים ללקוח, אני סבלתי מהדברים האלה, הורדתי לקצב שהיה כל כך דביל שזה כבר היה מכוחך, שכבר לא מתאים למוצר. ואני לא מדבר על משהו עם תעבור, צריך להעביר איזה בית אחד בשנייה, כן, ואני הרדתי לקצבים הכי... זה עדיין עשה לך בעיה? זה לא, אבל ניסיתי המון כאלה. תשמע, זה יכול להיות שיש איזה מישהו שמייצר כאלה שהם קצת איכותיים, אבל כנראה שהסטיות שהן כל כך גדולות, שהן פשוט... אגב, רדיו... אני זרקתי, מסרתי כאלה, אין מה לעשות. מצאתי איזושהי חנות מסין, שזה מפעל, שיש להם... יש את המודולים הזולים האלה, NRF24, שחור כזה מרובע, שאפילו הם עובדים על הכיפק, יש להם ספריות שעובדות נהדר, אפשר לעשות עם זה נטוורק ומש ומה לא. מה שכן, יש המון חיקויים למודול הזה, והם עולים 70 סנט או משהו כזה, ואם מזמינים 10, שניים יעבדו, שניים אחרים יעבדו שבוע יותר, והשאר לא ממש. ומצאתי איזשהו סיני שקוראים להם, יש להם חנות באלי אקספרס, אבל כאילו אני כבר מזמין מהם ישירות, זה פחות פערי תיווך. שקוראים להם E-Byte. ויש להם אחלה של מודולים גם אלה ויש להם בעוד כל מיני צורות, יש להם גם מודולים של לורה שעכשיו זה נכנס להמון פרויקטים שזה רווחים של קילומטר 2-3 כזה. כן, ממש... אני קנות אחת שניים של בבית. כן. בוא לא רואה, חייבים את הסנקר גייטווי או זה נקרא ש... לא, אתה יכול... אם זה אחד בשני, כן, אתה יכול איך שאתה רוצה. כן, זה לא יודעתי. הגייטווי נועד לזה שאתה תוכל לחבר הרבה מתדרים שונים או מספקטרומים שונים. יכול הרי לבחור את הרוחב של הספקטרום. יש שני דברים. יש לורה שזה הפרוטוקול תקשורת כמו שיש וי-פיי כפרוטוקול תקשורת או רדיו כזה או אחר,
ווקי טוקי וכאלה, ויש לורה וואן, שזה מאוד מבלבל כי זה אותו שם. לורה וואן זה כאילו ההכנה לזה שיהיה כמו וי-פיי עירוני כזה, אז יהיה רשת לורה עירונית, שכל מכשיר יוכל להתחבר אליה, ואז זה מחייב את ה... זה מש? זה יכול להיות מש, זה יכול להיות גם לא. ומה רוחב פס של זה? לא תשע זה עם לורה. מגוחך, כאילו לסנסורים כאלה. זה רוחב פס מאוד מאוד צר. צריך להפעיל על זה סניטו פעם אחת ולראות מה זה. זהו, אז זה הקטע. שיש כאילו שני תחומי תדרים, או שלושה אפילו, ולא ממש החליטו, האמריקאים שלהם, האירופאים שלהם, ואצלנו עוד לא נסגרו. אבל כאילו סדר גודל. זה 433 מגה-הרץ וכזה לצדדים, או 890 מגה-הרץ ולצדדים, או 915-16. אז האי-בייט האלה, אז הם מוכרים כאילו כל מיני מודולים שממש אפשר לתכנת אותו לאיזה תדר רוצים, ואם הוא משדר one to many או one to one, המכס נותנים להכניס את זה לארץ? אז זהו. או. או שאיר, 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 אין לי בעיה. אם משתלם לי, אני לא עורך את זה. זה שווה הרצאה בפני עצמה, איך לחמוק ממשרד התקשורת והמכס, וזה, על דברים שבאמת, אל תאמר לחמוק, תאמר להכניס מוצרים לארץ. שראויים להיות בארץ. להקדים את ה... אז בארץ, החנות הזו, האי-בייט הזה, אז שלחתי לו הודעה באלי-אקספרס, היה לי איזו רשימה של כל מיני דברים שרציתי, אמרתי לו, בוא, תשלח לי למייל הצעת מחיר, ואז כבר המשכנו את כל התכתובת במייל, ושילמתי לו בפייפל ישירות אליו, הוא שלח לי, ואמרתי לו, תרשום ככה וככה, וזה וזה, והגיע במשלוח מהיר, לא שילמתי שקל נוסף, כאילו, DHL זה היה, משהו כזה, שום דבר. היה עוד איזה משהו עכשיו שאני עובד בחצי משרה באוניברסיטה העברית, ומשום מה החליטו לעשות פרויקט שלם של בקרת כניסה בחדרים ומסדרונות ואלוהים יודע מה עוד. אתה יודע שזה מבוסס על פרויקט סיום של מישהו? כן, ועכשיו זה פרויקט של פנסיונר שהוא עדיין מגיע כל יום לעבוד על זה. זה מבוסס RFID, תגים, ובכל דלת בערך יש טאג, והכל כאילו איכשהו תכנון וייצור עצמי שכזה, ורק עכשיו הם חושבים על לעשות משהו סדרתי, כי בכל זאת יש איזה 200 דלתות שצריך לעשות, והם מתקלקלות. יש לך את ה-SP32 עם וי-פיי בפנים, כאילו, בשביל מה? אפשר, לא, יש כבר כבילה, זה השיט של הדואן על הווי-פיי. זה לא בעיה. כאילו, יש קבילה ויש, מקבלים אפילו את המתח דרך הקבל רשת והכל, סבב, זה גם הבייבי של מי ששואב לשחק כאילו. עם דברים. זה כאילו פאוור עובר אתרנט, אבל ייצור עצמי גם, כן. לא סטנדרטי בכלל. והיה משלוח, הזמינו עכשיו אנטנות RFID כאלה, יש את המודולים האדומים האלה, הכחולים האלה, אתם בטוח מכירים. אז הזמינו 100 כאלה. טוב, בסדר. 100, משלוח גם איזה פדקס או משהו, פדקס שפכים. תשמעו, יש מצב שזה ייתקע במשרד התקשורת. אז אני כבר אורגלי מהשטויות האלה שלהם, אז אני רושם להם, הנה הצהרה, זה תעבירו למשרד התקשורת. מדובר בטכנולוגיה שיש ברב-קו. זה בדיוק מה שיש ברב-קו. זה נמצא בארץ בשימוש שנים. אותו דבר, פול. אז זהו, זה הגיע. ומה זה נראה טוב? שום דבר... אז יש את זה, זה תירוץ אחד. תירוץ שני... זה... יש כזה שמזמינים איזשהו כמות וכאילו זה בערך לעסק, אז הם רוצים איזשהו ייבוא מסחרי, אבל היה לי לקוח שעוד לא היה לו עסק, אז הוא היה פרטי, ופה ושם, והם כאילו מנסים לסווג את מה שתשלם להם יותר, החברת השלוחיות. אז אתה צריך להעביר כאילו בהצהרה שלך למכס, שאתה עובד על איזשהו פיתוח של רעיון, אתה לא יודע...